תקופת פירעון שבה אנחנו נמצאים עכשיו. עיריית ירושלים נכנסה כאן לשיפוצים נרחבים בחלקה, מטרתם של השיפוצים להסדיר את החלקה, תכף אנחנו נדבר. החלקה הזאת היא בעלותה של עיריית ירושלים בשנים האחרונות, והיא עושה כאן עבודות רבות. בדרך כלל, קודם כל אתם יכולים להתרשם במיקומה של החלקה שלה ואנחנו שאליה הגענו עכשיו, המקום הכי שווה בהר המנוחות, גם גבוה, הכי יפה, נוף מדהים, כל מי שנמצא כאן יכול ליהנות מהנוף. יש לי רושם שהקבורים לא ממש נהנים מהנוף. כל מי שנמצא כאן יכול ליהנות. ויש כאן מרחבים, תסתכלו רגע, תחשבו על החוויה שלנו עד הרגע הזה, שבה אנחנו הולכים צמודים בין הקברים, מנסים לא להתקל ולא לטפס ולא... וכאן פתאום מרחבים עצומים ושטחים אדירים, הקברים ככה נטועים בחינניות ככה בתוך המרחב הזה, כ-140 קברים ואנחנו לא מרגישים אותם, יש כאן בין 130 ל-140 נפטרים בחלקה. זה באמת הרבה, אבל הם נבלעים פה בתוך החלקה העצומה הזאת. מה בעצם הסיפור כאן? 1951, ריכרד קאופמן, שליד קברו עברנו ממש ממש לא מזמן, הוא המתכנן של בית הקברות בהר המנוחות, וגם נקבר בו. וריכרד קאופמן, חוץ מלתכנן את בית הקברות כמו מה שראינו עד עכשיו, מתכנן, ביקשו ממנו לתכנן בראש הפסגה הגבוהה פנתיאון. זאת אומרת, מקום שאליו אנחנו נביא ונקבור את הסוגים של חשובים, חשובים ביותר. זאת בעצם חלקת הפנתיאון. דרך אגב, גם במשרדים של הטבע הקדיש עד היום, זאת חלקת הפנתיאון, כך הם קוראים לה. של הברון רוטשילד, דיברנו על החידה, על ז'בוטינסקי, שלאחר באמת התנגדויות רבות רבות מצד דוד בן גוריון, אחרי שדוד בן גוריון יורד מן הבמה ואשכול הופך להיות לראש הממשלה, אחד הדברים הראשונים שהוא עושה זה להעלות את התמותיו של ז'בוטינסקי, אבל גם רבים רבים אחרים. וכאן בחלקת הפנתיאון, חלקה כל כך יפה, הנה על הר המנוחות, אבל אף אחד לא היה קבור בה בהתחלה, כי אף אחד עוד לא מת מהמנהיגים שבשבילם היא נוסדה. אז באמת מחליטים לייבא לך. זה גם פנתיאון דרג ב', דרג א', הוא בהרצל. לא, לא, לא. זה עוד לא היה. הפנתיאון כאן היה לפני הרצל, חד משמעית, כשעוד לא חשבו בכלל לייצר חלקת גדולי האומה בהרצל. זאת הייתה החלקה הראשונה. אבל הוא אחרי הר הצופים למעשה. אבל הר הזיתים והר הצופים וכל הדבר הזה אינו נמצא בשטח מדינת ישראל בשנות ה-50, כך שבכל מקרה גם אוסישקין שניסה לייסד את חלקת הפנתיאון ליד קברו של פינסקר בהר הצופים, גם זה נשארה משאלת לב מיותמת, אבל זה לא הלך לשום מקום, כן? זה נשאר שם מעבר לקווים. חלקת גדולי האומה בהר הרצל עוד לא הייתה. הרצל כבר נקבר, אוגוסט 49, אבל הבן אדם הראשון ש... ייקבר בחלקה גדולי האומה, אליעזר קפלן עדיין חי ונושם ועליז, ואנחנו עוד לא ייסדנו את החלקה שם, ועדיין חזון למועד. בכל אופן, בתוך בית הקברות החדש שעומד לקום, יש מקום לחלקת פנתיאון. אז מה עושים? אז באמת מייבאים. מייבאים לכאן בהתחלה את פרץ סמולנסקי, שהיום זה מצחיק להגיד שהוא קבור בחלקת הפנתיאון, כי הוא לא קבור בחלקת הפנתיאון, הוא קבור רחוק מחלקת הפנתיאון, ליד חלקת הפנתיאון. לא משנה, לקבר שלנו אנחנו לא נגיע היום, אבל אני רוצה להראות לכם באמת את אחד המקברים הראשונים בחלקה הזאת, תכף נלך אליו, אבל אני רוצה להגיד שמה שקרה עם הרעיון הזה של הפנתיאון, הוא לא צלח, אנחנו יודעים את זה. זאת אומרת, ברגע שנפטר אליעזר קפלן, שר האוצר, ובן גוריון מחליט לקבור אותו בחלקת גדולי האומה החדשה
הר הרצל הוא בעצם הראשון שנקבר בחלקה, למרות שהיום הוא לא היה עומד בשום קריטריון, הוא לא נשיא והוא לא ראש ממשלה והוא לא יושב ראש הכנסת, הוא היה שר אוצר, אבל בהתחלה גם, הדברים גם האלה קרו. גם טדי קול. נכון, וגם בן גוריון, כשבן גוריון אמר, אז זה עשו בדיוק מה שהוא אמר. בכל אופן, חלקת גדולי האומה מתחילה להתבסס בהר הרצל, וכולם מבינים שהסיפור הזה של הפנתיאון פחות יצליח. עדיין נקברים כאן כל מיני אנשים יקירים וחשובים לעיר ירושלים. אני עדיין לא אומרת יקירי ירושלים, כי התואר יקיר ירושלים, זה, הפרס הזה ניתן לראשונה ב-1968, אבל אנחנו מדברים על תקופה עוד קדומה, היה אזרחות כבוד של העיר ירושלים, יש פה כמה וכמה אזרחי כבוד של העיר ירושלים, למשל כמו הלנה קגן, רופאת הילדים המפורסמת מרחוב הנביאים שקבורה כאן, ולידה שווסטר זלמה, האחות זלמה מאיר מבית החולים בלח, גם היא קבורה כאן, וקבורים פה ראשי העיר של ירושלים, גרשון אגרון ומרדכי איש שלום, שם ממש באזור ההוא הכי קרוב, הכי יפה קרוב לנוף. קבור פה אדווין סמואל, הבן של הרברט סמואל, שניסה להדסה, וגם היא קבורה כאן, וכל מיני אנשים נכבדים. אחרי מי ישראל. כל ישראל. רגע, עכשיו, החל מ-1968, עיריית ירושלים מייסדת את פרס יקיר ירושלים, וחלק מהכיבודים, רגע, קודם כל נגיד מי זכה לקבל פרס יקיר ירושלים, מי שהוא תושב ירושלים, העשייה שלו הייתה בירושלים או למען ירושלים ואנשיה, והוא הגיע לגיל המכובד של 70 שנה, כן? זה האנשים שזכאים לקבל את התואר, וחלק מהכיבודים שבאים יחד עם התואר הזה הוא הזכות להיקבר בחלקת יקירי ירושלים, שעיריית ירושלים בעצם אימצה את חלקת הפנתיאון להיות חלקת יקירי ירושלים, אחרי שזה כבר הפסיק להיות פנתיאון, או שהרעיון של הפנתיאון כבר התמוסס לו והלך. ואז בעצם בשנים הראשונות, אם אתם מסתובבים פה בחלקה, אתם לא רואים המון המון יקירי ירושלים, לא משנות ה-70 ולא משנות ה-80, אולי קצת משנות ה-90, אבל ממש בשנים האחרונות, ב-15 שנים האחרונות ליתר דיוק, עיריית ירושלים בעקבות דוח של מבקר המדינה על הסיפור הזה, שהוא קצת היה פרוץ וקצת היה מבולגן, סליחה, עיריית ירושלים נכנסה לסיפור הזה ביתר עוז. היום יש איש מחלקה שלמה בעירייה ואיש מסוים שאחראי על הסיפור הזה של חלקת יקירי ירושלים, וב-15 שנים האחרונות עשו כאן הסדרה מאוד מאוד רצינית, כולל ממש בשנה האחרונה להוציא רשימה של מי שקבור פה. אני רוצה להגיד לכם שבחמש שנים מאז שאני מסתובבת כאן, לא הייתה שום רשימה מסודרת של מי שקבור בחלקה. חבר'ה קדישה אומרים, לא, זה לא שלנו, אנחנו נותנים פה רק שירותי קבורה. החלקה שייכת לעיריית ירושלים. עיריית ירושלים לא הגיעה עדיין ליצור את אותה רשימה מיוחדת. ובאמת אמרתי לעצמי השנה, זהו, לפני הסיורים הבאים שיש לי השנה בהר המנוחות, אני הולכת ועושה רשימה אחד לאחד של כל האנשים שקבורים כאן. בדרך לא דרך הגעתי לאיש יקר בעיריית ירושלים, יצחק קנאו, שהוא, זה התפקיד שלו, והוא אמר לי, לא, את לא צריכה לעשות רשימה, כי אני בדיוק עכשיו הכנתי רשימה שלך. אז תפסתי את הרשימה, מאוד מאוד שמחתי, ואז באמת הדברים נעשו הרבה הרבה יותר קלים. היום, יקירי, זאת אומרת, בואו נאמר שבעשר שנים האחרונות בוודאי יקירי ירושלים מיידעים אותם מיד על האפשרות הזאת לזכות כאן בחלקת קבר, והזכות הזאת היא שמורה ליקיר ולבן זוגו או בת זוגתו, זאת אומרת, זה ממש זכות בת זוגו, או בן זוגו, או בת זוגה, היום כבר זכות לזכות את כל האפשרויות. בכל אופן, מה הבעיה? הבעיה שבחלקה הזאת היום קבורים 140 איש, ויצחק מספר לי שבעקבות ההסדרה הגדולה שהם עושים כאן בחלקה, יהיה מקום לעוד 80 נקברים. אני אומרת לו, בסדר, אז הגעת לכמה הגעת? ל-250 אנשים, אבל יש לך 700 יקירים, ובני זוגם. אז איפה אנחנו בכלל, מה הפרופורציות? אמרתי, קודם כל תשמעי, כל היקירים הוותיקים, אני מזכיר לך את הפרס הזה נותנים בגיל 70. זאת אומרת, שנתנו להם את הפרס לפני יותר מ-10 שנים, אני לא מאוד חושש שהם יבואו לבקש עכשיו את החלקה. לעבור דירה. אבל באמת, הוא אומר, את צודקת, זה נותן לי, ככה, יש לנו 12 יקירי ירושלים בשנה, ה-80 החלקות האלה נותנים לי, אומר לי, לפחות 5, 6, 7 שנים של שקט. נו, בסדר. מתי יוצא לפנסיה? ומה? וכן, והעירייה באמת עובדת בימים האלה ממש על המחשבה של... על מציאה של מקום חדש לחלקת הפנתיאון, חלקת יקירי ירושלים, כשזאת כבר תתמלא. אבל היום, דרך אגב, אני מיידעת אתכם, כי אם תקבלו את התואר יקיר ירושלים, חשוב מאוד שתדעו. בבקשה,
אל תתמהמהו עם העניין הזה של החלקה. כבר במעמד ההודעה, תודיעו להם. אנחנו רוצים להיקבר בחלקה בעיר ירושלים. אפשר לשריין, כאילו. אתה חייב לשריין את זה מראש, כי אם אתה לא תשריין את זה מראש, לא בטוח שישאר לך מקום כאן. עכשיו, כן, זה יצחק אמר מאוד לפרסם את זה ברבים ולבקש שישריינו. בכל אופן, באמת מי שמקבל בשנים האחרונות את התואר יקיר ירושלים, זכאי להיקבר כאן. מי בעצם מקירי ירושלים? אני עוד זוכרת שאני חייבת לכם את מייסד הפנתיאון כאן, כן? אנחנו תכף נגיע אליו, זה יקרה עוד רגע, אבל הוא פשוט תקוע שם בפינה, אז בינתיים. את מי אנחנו נפגוש כאן? אז בשנים האחרונות אולי אחת התוספות החדשות לחלקת יקירי ירושלים היא המשורר חיים גורי, שנפטר השנה בינואר 2018, חיים גורי הוא חתן פרס ישראל וגם מקיר ירושלים. דרך אגב, יש הרבה מאוד קורלציה, הרבה מאוד הקבלות בין חתני פרס ישראל ליקירי ירושלים. לפעמים זה בא לפני זה, לפעמים זה בא לפני זה, אבל הרבה מאוד הקבלות כאלה. אנחנו נמצא כאן את נפתלי לאו, אחיו של הרב הראשי ישראל מאיר לאו, לאו לוי, נכון, שהציל את אחיו, כן, הציל את אחיו במלחמת, כן, בשואה, אחיו שהיה קטן ממנו ב-11 שנים, ואחר כך לימים הרב לאו כתב על זה את הספר אל תשלח ידך, ובאמת נפתלי כתב ספרים, נכון, ובאמת אנחנו, ככה אם אני מסתכלת כאן ברשימה, דוד רזניק, זוכה פרס ישראל באדריכלות, שגם יקיר ירושלים, וליה ון ליר, זוכה פרס ישראל למפעל חיים וגם יקירת ירושלים, ודוד בן בניסטי, שזכה בפרס ישראל על ידיעת הארץ והקניית אהבת הארץ. יש לכם סיכוי, הרבה מאוד אנשים פה יש להם סיכוי לזכות בפרס הזה, הוא גם יקיר ירושלים. מי עוד קבור כאן? מרסל אליקים, זוכה פרס ישראל ברפואה, ועוד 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 אחרים. או יוסף שער מחידון התנ"ך. שער מחידון התנ"ך. יצחק שמעוני, שעל הקבר שלו, נשבעת לכם, אני לא ממציאה, על הקבר שלו שם אתם תראו כתוב, התחלתי ולכן אסיים. זה פשוט לא יאומן. יצחק שמעוני, מנחה חידון מהטלוויזיה, האלמותי, מקבילית המוחות, שכשהפעמון היה מפריע לו באמצע השאלה, הוא תמיד היה אומר, התחלתי ולכן אסיים, והמשפחה... הוא גם עשה את ברבאבא, נכון. והמשפחה באמת החליטה שזה דבר, אי אפשר לא לכתוב על הקבר שלו, התחלתי ולכן אסיים. וכמובן, זהו, באמת אפשר לדבר כאן על הרבה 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 אנשים. אני רציתי לדבר כאן על, אולי להזכיר ככה יותר את אהרון אפלפלד. גם הוא חתן פרס ישראל וגם הוא יקיר ירושלים. ואהרון אפלפלד, הוא ממש כאן לידינו. יותר יקיר צרפת מאשר יקיר ירושלים. אוקיי, אז כאן אתם נכנסים באמת לשאלה, כן, יקיר ירושלים, מה צריך לעשות בן אדם בשביל שהוא... מוכר כיקיר ירושלים. אהרון אפלפלד, כן, כבר העירו כאן. אהרון אפלפלד היה, הסיפור שלו הוא סיפור מדהים. הוא שריד שואה כילד, זאת אומרת, השואה פרצה, מלחמת העולם השנייה פרצה כשהוא היה בן 7. זאת אומרת, הספיק להיות בכיתה א' וזהו, פרצה מלחמה. אימא שלו נרצחה מאוד מאוד בסמוך אליו, ממש בתחילת המלחמה, ואחר כך אבא שלו... נעלם לו בגטו, והילד הזה, ילד בן 8, שורד את המלחמה לבד. איזה גטו? אני לא יודע באיזה גטו הם היו, אבל עכשיו בטח יצאו את זה. שורד את המלחמה לבד, באמת באופן שהוא לא מתקבל על הדעת. זאת אומרת, תחשבו, לא, כל אחד מכם מנסה לדמיין בראשו את הילד בן 8 הקרוב אליו, את הבן, את הבן. איך ילד כזה במשך 5 שנים חי לבד, לבד ביערות?
בגיל 14 בשנת 1946, לומד בכפר הנוער של רחל נעים בן צבי, בחרה בחוות הלימוד בארמון הנציב, אחר כך בעין כרם, אחר כך מתגייס לצבא. ההשכלה הפורמלית שלו הסתיימה בכיתה א', הוא בכיתה א' גמר ללמוד, לא למד אחר כך, והשיעור הבא שלו היה באוניברסיטה העברית. זאת אומרת, כל השנים שבין לבין הוא ממש לא למד בצורה מסודרת, הוא כותב באמת בצורה מאוד מאוד נוגעת ללב. אני אתן לכם ממש כמה קטעים קצרים מהאוטוביוגרפיה שלו שנקרא סיפור חיים. שרדתי את המלחמה לא משום שהייתי חזק ונלחמתי על נפשי. דומה הייתי יותר לבעל חיים זהיר שמצא מקלט רגעי במחילת אקראי, ניזון ממה שהרגע מזמן לו. הסכנה עשתה אותי ילד קשוב לסביבה ולעצמי. שעות הייתי יושב ביער ומתבונן בצמחייה, הוא יושב ליד פלג מים ועוקב אחר הזרימה. ההתבוננות השכיחה מליבי את הרעב ואת הפחד, ומראות מהבית היו חוזרים אליי. שעות אלו היו אולי השעות המענגות ביותר, אם מותר להשתמש בתואר זה, כשמספרים על ימי המלחמה. שעות חסד אלו שמרו עליי מפני הכחדה רוחנית. והוא אומר בהמשך, עשיתי סקירה וחשבון. כל אדם שניצל במלחמה, ניצל בזכותו של אדם, שברגע של סכנה גדולה, הושיט לו יד. בהמשך הוא כותב, אלוהים לא ראינו במחנות, אבל אנשים צדיקים ראינו. הימים ביער ואצל האיכרים אילצו אותי לשתוק ולהקשיב. כאילו גדלתי בביתי, לא הייתי מפתח עקבות דיבור, אני מניח. הוריי לא הרבו לדבר, ובכל זאת הייתה תרבות דיבור בבית. במלחמה נאלצתי להסתיר את זהותי לכלל ראשון שתיקה. ימי עליית הנוער היו קשים לי בין השאר, מפני שלפתע פתאום כך הייתי ילדים בני גילי, ונאלצתי לדבר. נוכחותם של הילדים והדיבור היו קשים לי כל כך, עד שלא פעם עמדתי להימלט. היומן שהוא כתב, בשנים 46 עד 50 מלא געגועים לימים שהייתי לבד, מוקף עצים ומראות וחי באילמותי. אחרי המלחמה, כשראו האנשים שאינני מוציא הגה מפי, בטוחים היו שהייתי אילם, ואכן אילם למחצה הייתי. ואז הוא מתחיל ככה, הוא מספר כאן בהמשך על, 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 על התהליך הקשה הזה שבו שפת אמו גרמנית הולכת ומשתכחת ממנו, כי היא נמצאת אצלו באמת בידיעה של ילד בן שבע שחמש שנים שתק, והוא שוכח את הגרמנית, הוא שוכח את היידיש, הוא שוכח את הרוטינית שהיו מדברים שם בסביבה, ועברית הוא עוד לא מדבר. ומה אתה עושה בשנים האלה שאתה לא יכול לדבר באף שפה? זאת אומרת, זה באמת דבר קשה. הוא מחליט להיות סופר, הוא בהתחלה רוצה להיות סופר ישראלי וצבר, כן, ולדבר בעיקר על ארץ ישראל. והוא כותב, כשהגענו ארצה כבר הייתה השכחה מבוצרת בנפשנו. השכחה מצאה כאן קרקע פוריה. האידיאולוגיה של אותם השנים הועילה להתבצרות זו. הפקודה להתבצר לא באה מן החוץ. החיים אמרו אז שכח, תתאמה. הקיבוצים והחוות למיניהן היו חממות נפלאות בפיקוח השכחה. כן, עוד ממש כמה משפטים קצנים. בכל לילה, זה מה היומן שלו. בכל לילה אני משנן לעצמי, לשכוח יותר ויותר. ככל שאשכח, ניקל עליי המיזוג עם האדמה והשפה. הוא מנסה, מנסה, מנסה לשכוח, מנסה להיות צבר, מנסה לכתוב רק על הדברים שהוא רואה פה בארץ ישראל, ואז הוא כותב, בשנות ה-80, ה-50 המאוחרות, זנחתי את השאיפה להיות סופר ארץ ישראלי, והתאמצתי להיות מה שאני באמת, מהגר, פליט, אדם הנושא בתוכו את הילד של המלחמה, מתקשה בדיבור ומתאמץ לספר במינימום מילים. מי ששומע את אהרון, את אהרון אפלפל, ויש הרבה הקלטות שלו ככה ביוטיוב, פשוט בן אדם שמדבר בשקט, לא מרים את הכל, כאילו שעדיין באיזשהו מקום מתקשה למצוא את המילים שלו. 40 הספרים שהוא כתב, ואף אחד מהם לא
הוא לא כותב על ארץ ישראל, הוא לא כותב על, על החוויות שלו מהמדינה, ולא על, אפילו לא על ירושלים, הוא כותב ספר אחד. הוא כותב על, על, על הרחוק. הוא כותב על, על, בכל מיני צורות דמיוניות ואחרות, שבתוכה כמובן תמיד ימצא את עצמו. הוא כותב את הסיפור, הוא כותב שוב ושוב ושוב את הסיפור שלו מהמלחמה. את הסיפור שלו מהמלחמה. הוא היה ירושלמי כל חייו, את כל הספרים שלו הוא כתב בבתי הקפה של ירושלים, וכתב על זה אפילו ספר בשם עוד האור גדול, ספר שבו הוא מספר על, על החוויה הזאת של להיות ירושלמי ולכתוב בירושלים ומה בעצם ירושלים מבחינתו. הספר מסתיים בשורות הבאות, ובזה אנחנו ככה, אם אנחנו מדברים עליו כי הכיר ירושלים, אז בזה אנחנו גם נסיים. ב-1998 חזרתי לעיר הולדתי צ'רנוביץ, עם המון מטעני רגש. כבר ביום הראשון לשובי ידעתי. העיר הזו, רחובותיה הנעים, גניה, הנהר והפארקים, שהם עצם ילדותי ושעליהם כתבתי כל כך הרבה, הם לא שלי עוד. לא הייתי שוהה בה יותר משהקציתי לעצמי. עיר הולדתי קיימת רק בדמיוני. אין בין דמיוני ובין מה שקיים שם שום זיקת לב. אני לקחתי עמי כל מה שהיה יקר לי, ונתתי אותו בירושלים. את התחושה הזו אני חי כבר שנים, אך רק בשובי מעיר הולדתי, היא התנסחה בי במילים. אז ירושלים של... ירושלים של אפלפלד, שהוא באמת אף פעם לא כתב עליה, אבל הוא כנראה כתב רק עליה. אנחנו זזים ממש ממש קצת לדבר על עוד שני אנשים. לא, לא, אני ניסיתי לעצור אותך. לא, לא, אני יודע, תודה. תודה. אה, שלמה בן אליהו. אני מתכבדת את זה שאני יודעת. או באלה הקרובים או... כן, זה טרקטר שם. יש שם קדר ברור, זה יהיה בסדר. ליד מצבתו של נפתלי הרץ אינדר, בעל התקווה. וואו. בעל התקווה. וואו. אני חושבת שזה באמת מאוד, חוויה מאוד מרגשת. למצוא את נפתלי הרץ אינדר פה בהר המנוחות. אני רוצה להגיד לכם שאני קראתי לא ספר אחד ולא שניים, שבהם כתוב שנפתלי הרץ אינדר קבור בכל מיני מקומות אחרים. למשל, בהר הרצל. למשל בזיכרון ובכל מיני מקומות, כנראה שאף אחד לא העלה בדעתו שהוא פשוט קבור כאן בהר המנוחות בירושלים. שוב, אני בטוחה שאפשר להגיד המון המון דברים על נפתלי הרץ אינדר, אבל אני רוצה באמת, כיוון שאנחנו בבית הקברות וליד המצבה שלו, לנסות לצאת מתוך המצבה אל כל מה שאני אגיד עליו. נפתלי הרץ אינדר, בעל התקווה, כן, זה באמת שני המשפטים שאפשר ככה להגיד עליו ולמצות אותו. תרומתו הסגולית לעם היהודי. הוא נולד בפולין. הוא נפטר בניו יורק, כן, נפטר בניו יורק ביום כ"ג בתשרי תר"ע 1910. אה, כי זה תשרי. נכון, 1909, תר"ע. הוא עלה למנוחת עולמים בירושלים יום ח' באייר תשי"ג, 1953, מחליטים להעלות את עצמותיו של נפתלי הרץ אינדר. עכשיו, הרצון להעלות את עצמותיו של נפתלי הרץ אינדר לירושלים, שומעת פה מישהו בוכה, נכון? יש פה תינוק, יש פה תינוק.
הערה מתמטית קטנה. כן. עצמותיו הועלו 44 שנים אחרי מותו. הרצל נפטר ב-1904, כשהוא בן 44. במדינת ישראל שהוא חזר, הוא כמו 44 שנים אחרי. סתם משהו שקפץ לי בראש. בכל אופן, נפתלי הרצינבר, אמנם כתב את התקווה, שוב את השיר הזה, באמת שאנחנו כל כך הרבה שמענו אותו בימים האחרונים, בשבוע האחרון, כן, בתקופה הזאת ככה שבין יום השואה ליום העצמאות, אנחנו שומעים, פשוט זה השיר. אבל בעצם למה זה לקח כל כך הרבה זמן? זאת אומרת, אפשר להגיד שמדינת ישראל הייתה צריכה לקום ואז, אבל האמת היא שהרצון להביא את נפתלי הרצינבר לקבורה בארץ ישראל התחילה כבר הרבה הרבה קודם, אלא שבאמת נפתלי הרצינבר שותף האחרונות, בוא נאמר ככה, לא היה מאוד מאוד פשוט להתחבר עם הדמות שלו. בשנים האחרונות הוא היה שותה המון, הוא היה חולה מרוב שהוא היה שותה המון, ובאמת הגיע למקומות מאוד מאוד נמוכים. יהודה עמיחי כתב עליו, אימבר חיבר את התקווה, השתקר בקליבלנד, אוהיו, הוא מת בלי תקווה, וזה, האמת שזה די מדויק. ובאמת בשנים האחרונות שלו, יש לנו אפילו סיפור ב-1905, כשיש כינוס ציוני גדול מאוד בניו יורק, הוא מנסה להיכנס לשם, הוא שיקור, הוא מוזנח, הוא מלוכלך, השומר לא נותן לו, ואז הוא אומר, אבל כאן באולם הזה שרים 1,000 איש את ההמנון שאני כתבתי. השומר לא משתכנע, הם הולכים מכות. כן, האסיפה מסתיימת, הקהל נעמד ושר את התקווה. נפתלי הרץ מוכה וחבול יעמוד בשלג וישיר אותה לבד. באמת תקופה מאוד מאוד קשה עוברת עליו שם בניו יורק, הוא מת ממש חסר קול ונקבר שם. והשנים האחרונות שלו באמת, לא כחלק מכל מה שקרה כאן בארץ ישראל, הביאו לתחושה שכן, את ההמנון, את אותו שיר שהוא כתב, אליו אנחנו מאוד מחוברים, אותו אנחנו מאוד מאוד אוהבים, אבל את המשורר לא יודע מה, מרגישים קרובים אליו. השורה האחרונה שנמצאת על המצבה שלו היא כי רק עם אחרון היהודי גם אחרית תקוותנו. זאת בעצם השורה האחרונה מהשיר המקורי של התקווה, שכלל כמה וכמה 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 בתים, כן, התחיל במילים עוד לא אבדה תקוותנו, התקווה הנושנה, ושוב לארץ אבותינו, לעיר בה דוד חנה, ואז כל בית מתחיל בכל עוד, כל עוד בלבבו שם פנימה נפש יהודי הומייה, ולפאתי מזרח קדימה עינו לציון צופייה, כל עוד דמעות מעינינו תרדנה כגשם, אני צריך לקרוא את זה האמת בהגייה האשכנזית כזאת, כל עוד דמעות מעינינו תרדנה כגשם לדבות ורבבות מבני עמנו, אנו דורכים מקברי אבות, וככה זה ממשיך וממשיך, ובסוף זה נגמר, שמעו החי בארצות יהודי את כל אחד חוזינו, כי רק עם אחרון היהודי גם אחרי תקוותנו. וכמובן כל רוב הבתים של השיר נפלו בדרך, והשיר הזה נשאר רק עם שני הבתים שאנחנו שרים היום, שגם הם לא מקומיים. שעברו שינוי, כן. וגם הם עברו שינוי. נתן אלתרמן, בטור השביעי, כותב, הקדיש טור מיוחד להבאתו של עצמותיו של נפתלי הרץ למדינת ישראל, וזה היה בחטא באייר. עכשיו, אהרון עם העצמות שלו עמד באונייה וחיכה וחיכה, וידעו שהוא הגיע, ונורא רצו, ההמונים בארץ מאוד רצו לקבור אותו ממש לפני יום העצמאות, ובסופו של דבר החליטו שזה קצת לקלקל את חגיגות יום העצמאות, וחיכו, ובחטא באייר הוא רק נקבע, והיו על זה הרבה מאוד מכתבים זועמים, למה השאירו את עצמותיו של נפתלי בתוך האונייה ביום העצמאות, והוא לא, הוא כבר כאן, והוא לא זכה לחגוג איתנו וכו' וכו'. כן, באמת, אני מקווה שאתם מבינים שיש כאן מין תחושה אמביוולנטית כזאת, כי הוא כזאת, מצד אחד הוא בא לתקווה, אין מה לומר, אבל מצד שני, לא ממש מסתדר. ובשיר שנתן אלתרמן, המנון ומחברו, אני חושבת שהוא הביא את האמביוולנטיות הזאת לידי ביטוי. כן, כמסתבר זה דרך המנונים. מתחילים כשיר של חבר תימהונים,
מתחילים במושבה של הברון על פיסת נייר כתובה בעיפרון. סוגריים, אנחנו יודעים שאת התקווה אימבר חיבר עוד ברומניה ב-1878, כשלפני שהוא בכלל עלה לארץ, ואז הוא היה מגיע, כל מה שהוא היה מגיע לאיזו מושבה אחרת, הוא היה כאילו כותב שם את התקווה. כן, וזה שמחלוקת בין המושבות. נכתבה אצלנו. מתחילים במושבה של הברון על פיסת נייר כתובה בעיפרון. מתחילים מבלי להתכוון כאילו, אלא לסטודנטים אחדים של בילו. ולבסוף הנה, פתאום או לא פתאום, תזמורות עוברות ועם מצדיע דור. לא שלם בגוף הגיע זה השיר, את מרבית בטעם בדרכים השיר, ואשר נותר בו לפלטה גדולה, מתוקן כפי הצורך ומתולה. אך לכן אולי דומה הוא בסו רוח, לפעמים לדגל מלחמות קרוע. ועל אף כל מום יוגדנה ביודעים, אין אולי יקר ממנו ליהודים. כן, אז למרות שהוא כבר חבול ותלו ומוטלה, כמו דגל מלחמות הוא היקר ביותר. ולבסוף הנה פתאום או לא פתאום, המצעד עובר, נכון כנכון היום, ולבסוף מובא פייטן עברי לנוע. ושירו עצמו בנהמת כלי רוח מלווה אותו עם עלמותו של טוב, כלבות איש זר, וכך יפה וטוב. כן, הוא ממשיך ואומר, זה השיר, אבל היום עם מרחקים עוד ורמה מציץ בו מן החרקים, משהו פרטי, כאילו המליצה מתוכו פתאום כפרח מציצה עם דמות איש, מקצות 70 קיצים וחורף, צברו נוקשה וטלטלים על עורף וגילוף קפדן של עניבת פרפר, משונה מאוד, כן, פרק זמן עבר. ומי איתנו בבוא העת המתאימה, נראה גם אנו משונים כמעה. משונים כמעה ונמלטים קט-קט בעיני דורשי מזמור חדש וחד. והיה זה אות מובהק שבין היתר, העברית קורחת בלי מנוחות ורטע, והיה זה אות ברור שבין השאר, לא לשווא אולי הושר מה שהושר. אז איש זר ואיש שנראה משונה, כן, גם נתן אלתרמן שם לב שיש איזשהו פער מסוים בין תפיסת האיש ותפיסת היצירה שלו. אז זה נפתלי הרצינבר, אחד הראשונים שנקבעו כאן בפנתיאון, לידו עוד כמה וכמה אנשים שהביאו אותם משם, אבל אני רוצה עוד ככה ממש משפטים קצרים על המצבה המאוד משונה הזאת כאן, שבכלל לקח לי גם הרבה זמן לגלות מי בכלל קבור כאן. למעלה על המצבה כתוב אריאל החוזה. אם הייתי אומרת כאן למישהו אריאל החוזה, תרימו רק יד, מישהו יודע למי הכוונה? אוקיי, אני לא היחידה שיש לי, בסדר. אם אתה כתוב יעקב כפה, מה זה? מתחת למילים האלה אריאל החוזה, כתוב יעקב, וכתוב כנראה נון נשרה שם, אז יש כף בהי, כנראה שזה כהן. כן, רואים את הסימן. כן, נון נשרה, אבל כן, נשלים אותה כאן. כהן, כהן, אני בכלל לא יודעת אם זה יעקב כהן, או יעקב כאן, ומה זה סיפור. בקיצור, כשהצלבתי, אבל כן, אין כמו גוגל ו... באמת, מה אני עושה בלעדיו? אם כותבים אריאל החוזה ויעקב כהן, מסתבר שיעקב כהן היה אחד הסופרים הגדולים והחשובים ביותר בדור התחייה. ככה, חבר של ביאלי, ככה, ממש. ובאמת אדם, ששאלתי אתכם קודם, שאלה קצת מכשילה, מי האנשים שזכו בפרס ישראל פעמיים, ואתם אמרתם לי, אני אמרתי בן ציון דינור, ואתם אמרתם לי שי עגנון, אבל הבן אדם הזה, יעקב כהן, כן, זכה בפרס ישראל פעמיים, לא פעם אחת, ב-1953 ו-1958, על ספרות יפה. אנשים מבוגרים יותר ממני וממכם כנראה, עוד זוכרים שבשנות ה-40 ובשנות ה-50 זה היה חומר חובה בבתי הספר, למדו את הסיפורים שלו, למדו את הספרים שלו. אריאל החוזה היה אחד מהספרים והיצירות שהוא כתב, והוא בטוח שזה יהיה השם שיהיה על הקבר שלו. אין לי מושג מדוע יעקב כאן, זוכה פרס ישראל פעמיים, שחי כל חייו בתל אביב, אין לי מושג מדוע הוא נקבר בפנתיאון הירושלמי הזה פה. אני יכולה להעלות השערה שיוסף קלויזנר, הדוד של עמוס עוז, שקבור כאן. כן, של אבא של עמוס עוז, שקבור כאן. שהיה ראש החוג לספרות באוניברסיטה העברית.
ואיש מאוד מאוד נערץ על יעקב כאן, והם שניהם מאוד מאוד היו מחוברים אחד לשני. אני מעלה השערה, לא בדקתי עדיין, אין לי מושג. יכול להיות שזאת התשובה ויכול להיות שבכלל פספסתי. יכול להיות שאולי אחרי מותו של יוסף לוזר וקבורתו כאן, הם איכשהו גם יעקב כאן מצא את עצמו כאן במקום הזה. אני באמת באמת לא יודעת, אין לי פתרונות לדבר הזה, כי באמת הבן אדם חי כל חייו בתל אביב, אפילו שום קשר לירושלים לא מצא. אולי הקשר ליוסף קלוזנר. יש לך הסבר לתאריך המוזר פה של קלוזנר? מה זה? תשיעס? ראש חודש של אול תרלד. לא, פה למטה, יוד מר חשבן? יוד א' מר חשבן, ת' שין יוד. יוד מה? זה כאילו סמך, מוזר. מה, מישהו הוסיף שם? מי שעשה שם טעות, עושה קרוב מתחת. אוקיי, אז אנחנו נצא עכשיו משלטת הפנתיאון, נגיד שלום לנפתלי ארצים ובעל התחילה, זוכה פרס ישראל הנעלם, יעקב כהן, ואנחנו נלך לכאן, אל החלקה האחרונה שלנו להיום, חלקה של המשפטי, בנפק עולה, שאפשר להגיד על יחיים גורי, ואם אנחנו... נתקענו בחיים גורי אז, ודיברנו קודם כל כך ככה, הקדשנו פרק נרחב ללמדהי, אז אי אפשר בלי להזכיר את עיני מוטלות גופותינו שכתב חיים גורי, שהוא בכלל לא נמצא בארץ, הוא נמצא בהונגריה ושומע ככה בצורה די מקרית על נפילתם של דני וחבריו. הוא יושב וכותב את השיר הכל כך מדויק על נסיבות נפילתם, בלי שהוא בכלל יודע מה נסיבות נפילתם, אבל הוא אומר אחר כך, אני הייתי בטוח שככה זה קרה, הייתי בטוח שהם נלחמו עד הפיגוע האחרון, הייתי בטוח שזה מה שקרה שם, ובאמת, אתם בטח מכירים, הוא כתב, הוא לא היה מרוצה, זרק את זה לאח, נספס את האח למזלנו, ובעלת הבית ששם הוא ישן, הרימה את הנייר המצ'וקמק ואמרה לו, חיים, נפל לך משהו? הוא פתח, הוא קרא את זה עוד פעם, דווקא כן מצא חן בעיניו בפעם הזאת, עשה כמה תיקונים, שלח את זה לארץ והשאר היסטוריה. אני חושבת שהשיר עיני מוטלות בפותינו באמת עשה למחלקת על המדהי מה ששיר טוב יכול לעשות לסיפור קרב, את זה אנחנו מכירים בהרבה מאוד דוגמאות אחרות. אוקיי, אז אנחנו נצאים מכאן. זה לא אמא של אייל. יש גם נחמה בן אליהו, חיה וקיימת, אבל זאת לא חיה וקיימת. היא לא נבחרת ירושלים, חיה וקיימת. זה גם מקום לצוות. ממש ממש נהנות. בכל העולמות. שמרתי לך מקום כאן. טוב, אנחנו נמצאים כאן בחלקת הקבר של... של משפחת בן צבי. אני רואה שזה יעמיד. אני אגיד ככה מי אנחנו נראה כאן, ואז ככה נתחיל את הסיפור של כן, איך הגענו לכאן וכו'. אז ככה. בצד שמאל, ממש בקבוצה, חבורים אחד ליד השני, צבי שימשי לויץ, צבי שימשי לויץ, שהוא האבא של יצחק בן צבי. יצחק בן צבי נולד, קראו לו יצחק שימשי לויץ, קראו יצחק בן צבי, והוא החליט לשנות את השם שלו לבן צבי אחרי שהוא עלה לארץ. הוא עלה לארץ בשנת 1907, כאשר כל המשפחה שלו, האבא ואשתו של האבא, אנחנו נדבר עליה, והאחים והאחיות כולם יושבים בסיביר, בכלא, בגלל שבבית שלהם, בכל טבעה, נמצא נשק שיצחק ואח שלו, ראובן, אהרון, אספו להגנה עצמית. והוא פשוט... איכשהו בדרך מזל לא להיות בבית שבאו החיילים לתפוצתם וברח ועלה לארץ ככה שכל המשפחה שלו נמצאת בכלא הרוסי בסיביר בהגליה קשה חלקם עברו עינויים קשים אני חושבת, לא
לא קראתי את זה בשום מקום, וקראתי כל מיני דברים על יצחק בן צבי, אבל יש לי תחושה שכשיצחק בן צבי עלה לארץ ב-1907, הוא היה פתוח שהוא לא יראה את המשפחה שלו יותר, ובטח לא את אבא שלו. ולכן אולי הוא מחליף את השם שלו, לבן צבי. אז האבא, שבסופו של דבר כן זכה לעלות לארץ ישראל, ואפילו זכה להיות נוכח שיצחק בן צבי נבחר להיות נשיא. יצחק בן צבי נבחר להיות נשיא המדינה, האבא עצמו היה כבר בן אדם מאוד מאוד מבוגר. ולכם, ישבתם ככה יפה, אז אפשר להראות לכם את נחמד. רגע. החגיגה בבית הנשיא, במרכז החגיגה, אביו הישיש בין ה-90 של הנשיא החדש. זה באמת דבר יוצא דופן, ובאמת שמחה מאוד מאוד גדולה. 1952, צבי שימשי עדיין בחיים, הוא משתתף בהכתרת בנו יצחק לנשיא המדינה, והוא נפטר שנה אחר כך ונקבר כאן בהר המנוחות, ולידו קבורה אשתו דבורה. אני אומרת אשתו ולא האימא של יצחק בן צבי, כיוון שהאימא של יצחק בן צבי, עטרה, קריינה, נפטרה עוד בפולטבה ב-1905, מיד אחרי שהיא ילדה את ביתה הקטנה דינה. דינה הייתה ממש קטנה, אפילו לא בת שנתיים, האימא נפטרה. והאבא, צבי שימשי, נשא לאישה את אחותה דבורה. כן, אז התחתן עם הדודה של הילדים, והם שניהם קבורים כאן בהר המנוחות. כשיצחק בן צבי חושב על צוואתו וחושב איפה להיקבר, הוא מבקש לקבור אותו בהר המנוחות ליד הקבר של אבא שלו, ולא בחלקת גדולי האומה. וכאן בעצם אנחנו רוצים את עצמנו בהר המנוחות, בחלקה שבה קבורים קבור אבא של יצחק בן צבי, אשתו השנייה, אחותה של עטרה, האימא של יצחק בן צבי, יצחק ורחל, שקבורים במרכז החלקה, ולידם שאר המשפחה. זאת אומרת, ליד בחלקה עצמה קבורים גם האח של יצחק, אהרון ראובני, הסופר אהרון ראובני, ואשתו שרה. קבורים שולמית, אחותו של יצחק בן צבי, שולמית קלוגאי, חברה מאוד מאוד טובה של רחל המשוררת. יש ביניהם חליפת מכתבים מאוד מאוד מרגשת ומעניינת, שאתם יכולים להגיע אליה בקלות, ונמצאת היום באינטרנט, בארכיון, באתר של הארכיון הציוני. ארכיון המדינה, סליחה, ארכיון המדינה, התכתבות מאוד מעניינת. אז אמרנו, אהרון האח ואשתו, שולמית האחות ובעלה יצחק קלוגאי, והאחות הקטנטנה, הקטנטנה דינה. איפה אלי? רגע, האחות הקטנטנה דינה, אנחנו באחים, איך הגעת לילדים? אחות דינה, שהייתה ממש קטנה כשהאימא נפטרה. דינה, לימים, מתחתנת עם בנימין מזר, הפרופסור בנימין מזר, וגם הוא, בנימין מזר, קבור כאן בחלקה. אז קבורים פה בעצם, קבורות כאן בעצם שתי אחיות ואח של יצחק בן צבי עם הבעלים שלהם, וכאן, בחלקה היותר ככה פנימית, קבור גם אורי מזר, שהוא הבן של דינה ובנימין מזר, והאבא של אילת מזר, ארכיאולוגית אילת מזר, שאתם בוודאי מכירים אותה. שהיא לא קבורה. לא, ברוך השם, ברוך השם. תאריך ימים ושנים. ולידם גם קבור עמרם, עמרם בן צבי, שהוא אחד משני הבנים של יצחק ורחל בן צבי. יצחק ורחל בן צבי נולדו להם שני בנים, עמרם ואלי. הבן אלי נפל במלחמת העצמאות. נכון, הוא היה ממקימי קיבוץ בית קשת, ובקרב על קיבוץ בית קשת בחודש אדר של שנת תשח, הוא נפל שם בקרב ונקבר בעצם בבית הקברות בבית קשת, בית הקברות הצבאי בבית קשת.
אתם בוודאי מכירים את הסיפור או שמעתם. אלי נפל ממש ימים ספורים לפני התאריך שבו היה אמור להתחתן עם פנינה, פנינה גרי, חברתו. ובמקום חתונה הייתה לוויה והייתה שבעה, ופנינה לימים תכתוב ממש על הסיפור הזה שלה ושל אלי. היא תכתוב את המחזה, היא תכתוב את המחזה סיפור אהבת ארץ ישראלי שיצא, כן. אז הנה, אלה פנינה ואלי, ממש פייפים, קוראים נערים צעירים, ופנינה כותבת את המחזה בהתחלה, סיפור אהבה ארץ ישראלי, ואחר כך המחזה הזה הופך לספר, ולפני שנה, שנתיים, זה הפך לסרט, ואלי בעצם לא נמצא כאן, לא כבר כאן. אלי כבר מבקשת. ובקשת, אנחנו תכף נראה, גם נמצאים עוד חלקים, חלקים פיזיים ממש, ששימשו את משפחת בן צבי בחייהם, אבל נעשה את זה ככה לפי הסדר. זאת אומרת, זאת בעצם החלקה. רחל ינאית, אחרי פטירתו של יצחק בן צבי, כתבה בצורה מסודרת גם מי אמור להיקבר בחלקה. בחלקה הזאת אמורים להיקבר אמרם ואשתו רחל, שהיא עדיין איתנו, והבנות שלהם יעל ונורה, הם עדיין איתנו שיאריכו ימים, ובעליהם. זאת אומרת, זה מי שעוד אמור להיקבר כאן בחלקה, וסך הכל לא עוד הרבה אנשים. אז זאת החלקה, וזה מי שנמצא בה, ועוד ייקברו בתקיפונת אנשים עוד במהלך השנים. לפני כ-5 שנים, ממש לפני ההזכרה השנתית של יצחק בן צבי, אותה הזכרה שסיפרתי לכם עליה ב-2013, מגיעה לכאן אילת מזר, שפוקדת את המקום הזה די בקביעות בגלל אבא שלה שחפורה. ושומו שמיים, היא מגלה שכל החלקה חפורה. כל השטח המרוצח והמסודר הזה שאנחנו כרגע עוברים ועומדים עליו, הכל פשוט חפור. עם כבר פרצלציה של דברים חדשים, פשוט ככה בשורות. היא מיד מזדעקת, כיוון שהיא יודעת שמדובר כאן בחלקה שהיא חלקה של מדינת ישראל הקצתה לנשיא ולמשפחתו, אז מה פתאום? ומתחילה כמובן מחלוקת בין החברה קדישה שטוענת שהחלקה היא שלה, לבין היחידה להנצחת נשיאים וראשי ממשלות במשרד ראש הממשלה שטוענת ש... החלקה היא באחריות שלה, ובסופו של דבר בסופו של דבר מוצאים מסמכים, ארכיונים, מסתבר שהמדינה מפקיעה את החלקה, זאת אומרת, חברה קדישא פעלה כאן שלא ברשות, הכל כוסה, הכל חזר למקומו, ואתם בעצם רואים את החלקה כמו שהיא עכשיו. זה אולי גם מה שהביא לשלטים שאתם רואים כאן בחלקה מבחוץ, שטח פרטי. מי שם פה שטח פרטי? כן, מי יעלה בדעתו לבוא ולחדור ולהיכנס ולגבור? החברה קדישא, אז אולי צריך להזכיר להם שזה שטח פרטי, ולכן אולי השלטים האלה... יש להם דאטו על זה, מה זה נקרא שאתה? זו שאלה טובה, זה לא קאבו, אבל... יש איזושהי בעלות, לא של המשפחה, של המדינה. אז למה פרטי? למה לא שטח פרטי? המדינה זה פרטי? אז אני באמת לא יודעת להגיד מי שם את השטח. אני יכול מאוד להיות דרך אגב, שמי ששם את השלט הזה זה החברה קדישא. זאת אומרת, כדי ששוב לא יהיה כאן כל מיני עניינים. המילה פרטי היא באמת לא במקומה, אבל בוא נאמר שזה לא שטח שאפשר לקבור בו עוד אנשים שהייתם רוצים לקבור בו, חברה קדישא, תשמעו ותיזהרו. אני ככה רוצה להראות לכם תמונה באמת מאוד מאוד מיוחדת. אני בטוחה שאתם לא תוכלו לראות בה את כל הפרטים, אבל התמונה הזאת היא תמונה של משפחת בן צבי שצולמה באמצע שנות ה-20, תמונה מאוד מאוד מיוחדת. אמרתי קודם שחלק גדול של משפחתו של יצחק בן צבי
ישבו בבית סוהר, ישבו בסיביר על פעילות, על הפעילות הציונית בעיקר של הבנים, והאיחוד שלהם כאן בארץ באמת היה דבר לא מובן מאליו, זה דבר שכמעט ולא היה חסר הרבה שהוא לא יקרה, וכנראה שכאן הם הצטרפו לתמונה משותפת. אני מראה לכם את התמונה הזאת, כמעט כל מי שנמצא כאן בתמונה קבור פה בחלקה, או לפחות דיברנו עליו. כן, נמצאים פה יצחק בן צבי ורחל רעייתו, אהרון ראובני ואשתו שרה, האבא צבי שימשי, האישה שלו דבורה, שולמי, אחותו של יצחק בן צבי ובעלה יצחק קלוגאי, דינה הקטנה, האחות הקטנה והצעירה, שנמצאת ליד שני הילדים של יצחק בן צבי, אמרם ואלי. כן? אמרם ואלי נולדו ב-1922-1924, וכאן הם נראים לי, אני יודעת, פחות או יותר בני שנתיים וארבע, אז מן הסתם התמונה הזאת, 1926 פחות או יותר, אז היא צולמה. אז מי שבעצם לא קבור כאן בחלקה זה אלי, שאמרנו כבר איפה הוא נמצא, והסבתא, האמא של... הסבתא של יצחק בן צבי, האמא של האבא, שאפילו גם היא עלתה לארץ, כנראה נקברה בהר הזיתים, כי מן הסתם היא לא האריכה ימים לתקומת מדינת ישראל. אבל שאר האנשים כולם פה, כולם פה וכולם איתנו. בתיה לישנסקי לא קבורה? לא, מכיוון שבתיה לישנסקי היא אחותה של רחל. רחל ינאית בן צבי היא במקור גולדה לישנסקי. אחותה של בתיה, היא משנה את השם שלה לרחל ינאית. המשפחה של רחל לא קבורה כאן. זאת אומרת, רחל קבורה כאן כאשת הנשיא, רעיית הנשיא, אבל המשפחה של רחל לא נמצאת כאן. היא לא הביאה איתה כירושה גם את המשפחה שלה אל חלקת הקבר. שרה הייתה אחותו? איזה שרה? אמרת שרה. לא, מי מהאנשים? אחותו זה שולמית. שרה זה אשתו של האח. לפני שאני אגיד ככה משהו על כמה דברים, אולי על יצחק בן צבי, משהו שככה התגלה לי די לאחרונה, כשאני אומרת לאחרונה, אני מתכוונת ממש אתמול בערב. כן, לפעמים קורים דברים כאלה. אני הכרתי את... אני הכרתי את אהרון ראובני. אהרון ראובני הוא האח של יצחק בן צבי, והוא באמת אדם שכמעט ולא הייתם שומעים עליו, כן? למה? הוא היה סופר מאוד מאוד חשוב, אבל השתייך, מה לעשות, לצד הלא נכון של המפה הפוליטית. ומכיוון שכך, ככה אומרים, הסיפורים שלו כנראה לא היו... הוא היה מזוהה עם הצד הרוויזיוניסטי של העניינים, ולא עם הצד הנכון של המפה. אומרים עליו שהוא באמת היה סופר מאוד מאוד חשוב, ויש אפילו משווים אותו לעגנון, הוא כתב איזושהי יצירה מאוד מאוד גדולה שנקראת עד ירושלים, ומשווים אותה ממש לתמול שלשום. אני מודה ומתוודה שניסיתי לקרוא את היצירה, לא צלחתי את העניין הזה. אבל למה אני דווקא רוצה להזכיר אותו כאן, ממש בפרוס ה' באייר תשע"ח? מפני שבמאמר שהתפרסם לפני יותר מ-10 שנים בעיתון הארץ, מספר אהרון ראובני שבעצם השם שניתן למדינת ישראל, מדינת ישראל, זה בעצם רעיון שלו. והוא נתן את הרעיון הזה לבן גוריון. עכשיו, לא רק שהוא יכול לספר את זה, מכיוון ש... לא יודעת, הרבה אנשים יכולים להגיד, היה לי רעיון טוב ומכרתי אותו לבן גוריון. גם הרב קוק. הוא יכול היה להוכיח את העניין הזה, כי מכיוון שכשהוא העלה את הרעיון הזה, בסתיו 1947, עוד לפני... שאפילו הייתה הצבעה באום, ואתה אומר, תהיה הצבעה באום, בסופו של דבר, יכול להיות שתקום, בזכות ההצבעה הזאת תקום לנו מדינה, מה יהיה השם של המדינה הזאת? אז לא רק שהוא הרהר ברעיון, הוא אפילו כתב עליו ממש כתבה שלמה, שהתפרסמה בשני עיתונים, והוא ממש יכול להוכיח, אני לא יודעת אם בן, שוב, אני לא יכולה להוכיח שבן גוריון שמע את זה ממנו, אבל בהחלט אפשר להוכיח שבן אדם כתב
מאמר מאוד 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 ארוך, תאמינו לי, זה לקח הרבה זמן לקרוא אותו, עם הסברים ונימוקים למה מדינת ישראל ולמה לא, דרך אגב, המון המון הצעות אחרות שניתנו למדינה. אבל שוב, אנחנו קוראים למדינת ישראל את הדבר הכי טריוויאלי, אבל זה כנראה לא היה הצעה היחידה. והוא מתאר כאן, כתבתי רשימה קטנה שבה מניתי את פגמי השמות הרבים שהוצאו ואת יתרונות השם שאני מציע. הרשימה נתפסה בשבועון מוזניים בגיליון שתאריכו 5 בדצמבר 1947. כל האנשים האחרים שהציעו את השם, שאמרו שהם הציעו את השם מדינת ישראל, אמרו שהם הציעו אותו הרבה אחר כך. אז לפחות ניתנו את זכות הראשונים. המדינה משמע, מן הראוי שתיקרא מדינת ישראל ובקיצור ישראל. מדוע לא ארץ ישראל או יהודה או ציון או ישורו או מדינת היהודים או מדינת העברים או עבר? ואז הוא מסביר אחד לאחד, אני לא אקרא לכם את הכל. לא תוכל להיקרא ארץ ישראל מפני שלא תתפוס את כל הארץ ולא את רובה ולא את מחציתה, כן? ולא תוכל להיקרא, אם כן, למה לא יהודה מאותו פעם? יהודה קבועה במקומה במסמרים היסטוריים ואין לה עזיזה. איך נקרא יהודה למדינה שירושלים וחברון אינה פתוחה? כמו יהודה כן ציון, אין ציון בלי ירושלים. ציון הוא שם מליצים כמו ישורון, שניהם לא יצלחו למדינה של ממש. ולמה לא מדינת היהודים? ואז הוא אומר, יהודים אינו השם הראשון של עמנו, הוא מוכיח שהשם הראשון של עמנו הוא דווקא ישראל. ולמה לא מדינת העברים, או בקיצור עבר? בקיצור, הוא ממשיך וממשיך ומפרט את כל השמות האלה שלא כדאי לקרוא בהם למדינת ישראל. ואז הוא אומר, זאת ההצעה שלי, מדינת ישראל, ושמנו יהיה ישראלים. וכן יקראו יושבי מדינת ישראל שאינם יהודים, ערבי ישראלי, ארמני ישראלי. כן, היום זה נראה לנו כל כך טריוויאלי, הוא היה צריך להסביר את זה. והוא גם ממשיך, האם לא התרעמו שאינם יהודים על שכופים עליהם את השם ישראלי? ואז הוא מסביר למה הם לא צריכים להתרעם, כן? כמו שיש יהודי צרפתי, אז יכול להיות ערבי ישראלי וכו' וכו' וכו'. ממשיך כאן עם תיאור מאוד מאוד ארוך. אז שוב, אני לא יודעת אם בן גוריון שמע את זה דווקא ממנו, אבל בהחלט זכות ראשונים הייתה לו לפחות להיות בין אלה שהציעו את השם מדינת ישראל. מה שמו? אהרון ראובני שמו. הוא חבר משם. למה ראובני? שאלה מצוינת. כמו שאמרתי קודם, הילדים האלה, גם אהרון וגם יצחק, נולדו בשם המשפחה שמשילביץ. יצחק בחר לקחת את השם בן צבי על שם האבא שלו, וראובן בחר לקחת את השם ראובן על שם הסבא שלו. למה? כי הוא היה מין כזה אחד שכל מה שיצחק בן צבי עשה, הוא עשה הפוך ממנו. ואבא הפך משים שלו. קיצר. משים שלו, כן, הם היו, כן, היה להם אופי מאוד מאוד שונה, הם היו ככה די חתול ועכבר, אז כנראה שבגלל שבן צבי לקח את הצבי, הוא לקח את הסבא, את הסבא ראובן. על יצחק בן צבי באמת אני אפשר להגיד הרבה הרבה דברים. אתם יודעים, אני הסגרנו את זה שאני עובדת ביד בן צבי, ואתם יכולים להניח שרק במקום הזה ורק על יצחק בן צבי אני יכולה להגיד כמה וכמה דברים, אבל אנחנו ככה לקראת סיום. אז מה שאני ארצה לעשות איתכם פה באמת בחלקה זה אולי ליצור איזשהו דיאלוג בין האדם יצחק בן צבי לבין המוניטין שלו, כן? אתם יודעים שהמילה מוניטין שאנחנו משתמשים בה היום במובן של פרסום, נכון? היא מקורה במילה היוונית מונטה, שפירושה מטבע, כסף. וזה מכיוון שבעולם העתיק, כשהקיסרים והמלכים היו רוצים לפרסם את עצמם, להוציא לעצמם מוניטין, הם היו עושים את זה באמצעות המונטה, המטבע, כן? דיוקנו של הקיסר והעיר שהוא חנך, הנמל שהוא בנה, השער שהוא עשה, כן? נמצאים בצד השני של המטבע, וכך אם המטבע מגיע לכל מקום, אם המונטה מגיע לכל מקום, גם המוניטין שלו יגיע לכל מקום. אז אראה לכם, בדילוג של כמה אלפי שנים קדימה, המוניטין של יצחק בן צבי, זה אמנם לא מטבע, אבל זה בכל זאת בא מאותו המקום. השטר של 100 שקלים, שממש לצערנו בתקופה האחרונה הוחלף,
מאוד קשה לנו עם זה ביד בן צבי, אתם יכולים לדמיין את זה. אבל הנה כאן, בחזית של השטר, אנחנו רואים את דמותו של יצחק בן צבי, ומי שיסתכל ככה טוב טוב מעל הראש שלו יוכל לראות את הקורות האלכסניות של התקרה של הצריף, הצריף שהיה בית הנשיא, צריף הנשיא יצחק בן צבי, שנמצא עד היום בשכונת רחביה בירושלים. יצחק בן צבי ורעייתו גרו רוב חייהם בשכונת רחביה בצריף, ולאחר שהם התבקשו לפנות את הצריף הזה ממקומו, הם העבירו אותו לקיבוץ בית קשת. זאת אומרת, כשאתם תגיעו היום לקיבוץ בית קשת, אתם תוכלו לראות בפועל, ממש, את צריף המגורים של משפחת בן צבי נמצא בו. ולאחר שיצחק בן צבי קיבל את המינוי להיות נשיא המדינה, והוא סירב לעבור לדירת השרד שיעדה לו ממשלת ישראל בווילה של משפחת שוקן בתלביה, וילה באמת גדולה מאוד, ואמר אני נשאר פה ברחביה בדירת שני החדרים שקמה במקום הצריף, שאלו אותו בסדר, אז נחמד מאוד, אתה תגור בדירת שני חדרים, אבל איפה תקבל את כל עם ישראל? איפה יערכו הטקסים הגדולים? איפה כל זה יקרה? אומר, אין בעיה, פשוט אנחנו נקים פה צריף. כן, אז ממש שנים מעטות רחביה הייתה ללא צריף, בהתחלה זה היה צריף המגורים, וממש שנתיים, שלוש אחר כך, כבר נמצא בו הצריף של בית הנשיא, אתר שאני מזמינה את כולכם לבוא לבקר בו, בשכונת רחביה בירושלים. הצריף שיש היום הוא צריף יחסית חדש, הוא כבר מ-1952, אבל הוא חדש ביחס לזה שהוא לא היה צריף המגורים של משפחת בן צבי מ-1924, שאז היא התיישבה ברחביה. הצריף הזה נמצא בבית קשת. וכשאנחנו מדברים באמת על הנושא הזה של הצריף שנמצא באמת על השטר של יצחק בן צבי, זה אומר שזה ממש חלק עקרוני מהמוניטין שלו, חלק חשוב מאוד מהדבר שאפיין אותו, זו אותה צניעות בלתי רגילה של לגור 25 שנים בצריף, אבל אחר כך כשאתה כבר הופך להיות נשיא המדינה, להמשיך ולארח את כל עם ישראל ואת כל הסגל הדיפלומטי ואת כל החיילים המצטיינים ואת כל מי שמגיע לבית הנשיא, להמשיך ולארח אותם בצריף, מפני שבאמת יצחק בן צבי, אחד הדברים המשמעותיים מאוד מאוד באופיו, הייתה הצניעות הרבה שבה הוא חי. כמו עכשיו. מה זה היה? כמו עכשיו. כמו עכשיו זה מין שבדרך כלל בסגין האור. נסיבות האלה. אני מראה לכם קריקטורה משנות כהונתו המוקדמות מאוד של יצחק בן צבי. בקריקטורה הזו נראה יצחק בן צבי, כאשר הוא עומד ומפגין ושלט בידו, ועל הקריקטורה הזאת כתוב, אני דורש לא להעלות את משכורתי. יצחק בן צבי ניהל מאבק של שנים ארוכות בוועדת הכספים של הכנסת כנגד העלאת משכורתו. ואתם יודעים, אני ישבתי בגנזך המדינה והוצאתי את הפרוטוקולים של ועדת הכספים, ארוכים ארוכים ארוכים, ועדת הכספים דנה, והם מפחדים ממנו כי הם יודעים שהוא לא מסכים שהם יעלו לו את המשכורת, ובסופו של דבר מתכנסת הוועדה לישיבה, וכן, חברי הוועדה מעלים כמה דברים מאוד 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 משונים. אחד החברים אומר, לפי התקציב מקבל הנשיא משכורת בסך 5,400 לירות, זה לשנה, והנהג שלו 7,600 לירות. אני חושב שזה מגוחך במקצת. כן, אז הנשיא שהסתכר בערך חצי מהנהג שלו, עוד חבר ועדה מפנה תשומת לב הוועדה לכך שאני רואה כי גם התקציב לבדק הבית ולתיקונים הולך וקטן משנה לשנה. אז בואו, מה נעשה? המשכורת של הנשיא כבר מביישת את הנשיא, את מביישת את המוסד הזה, לא את האישיות. כמובן הם דנים על האישיות של בן צבי ומה נעשה, ואנחנו יודעים שהוא לא מסכים. הנשיא הזה שכן, היה צריך לשכנע אותו לקנות עוד זוג נעליים, כן? המזכיר שלו, יוסף קרמל, השליש הצבאי שלו, שכתב אחר כך ספר יומן בית הנשיא, מספר לנו כמה סיפורים מסמרי שיער על צניעותו של הנשיא. לנשיא זוג נעליים אחד, רחמנה ליצלן, קרועות וישנות. נאמר לי שבשום פנים אין הוא מסכים שיקנו בשבילו זוג חדש. הוא טוען שאנו עם עני וחייבים לנהוג בצנע. כמה ימים שתקתי כי הייתי בבחינת איש חדש בבית. אולם כעבור ימין מספר החלטתי בכל זאת לדבר על ליבו שיסכים לזוג שני של נעליים,
כי הרי בזוג השני תלוי גם כבוד המדינה. אותו דבר לגבי החליפה. יוני, הנשיא זקוק לחליפה ושוב קשה לשכנעו שיסכים לחליפה חדשה. רחל ינאית מגויסת למבצעי השכנוע ומשכנעת את בעלה שזה בגדי העבודה החדשים. ואם פעם היינו קונים כפפות, עבודה לגינה, כן, במשק הפועלות שרחל ינאית הקימה, אז עכשיו צריך לקנות חליפה. מזכיר אני לנשיא עוד דוגמה, כי ימלאו 70 שנה, בי"ח כסלו ימלאו לו 70 שנה, ושואל אני לדעתו על אופן ציון המאורע. הנשיא מתנגד לחגיגה כלשהי ואומר כי יסכים לחוג 50 שנה לבואו שלו ושל רחל ארצה. ומתנות, תסכים לקבל? אני שואל אותו, והוא משיב נרגז. לשם מה לי מתנות? בגדים יש לי יותר מדי, שמענו. ואני יכול לחלקם בינינים. אין לי צורך בחליפות נוספות, גם אין להם מקום בארונות. נעליים יש לי שני זוגות והזוג השני מיותר. ספרים אני קונה ברוך השם בעצמי ואין לי צורך לקבלם במתנה. ועדת הכספים שמכירה את האיש ומכירה את הסיפורים עליו מחליטה בסופו של דבר לעשות תרגיל מחטף. ולרגל היעדרו של הנשיא הוא יצא לביקור דיפלומטי באפריקה, בארצות אפריקה. הם עושים איזשהו מערוף כזה קטן ומחליטים להעלות לו את המשכורת. יצחק לא נשאר חייב. הוא מיד כותב מכתב לישראל גורי, יושב ראש ועדת הכספים. הוא אומר לו, מאז כניסתי לתפקידי הרי אני רואה בדאגה רבה את הדהירה המסחררת של רמת החיים במדינתנו. זה היה ב-1962, כאחת הסכנות הרציניות לעצמתנו הכלכלית שאנו כה כמהים. לדעתי היא, כי כל עוד אנו מצווים לקיים את שתי המצוות, העלאת אחים וקליטתם בארץ והגברת עצמאותנו הביטחונית, אסור לנו להיגרר אחרי העלאת רמת החיים. התנגדתי משום כך באופן עקרוני להעלאת משכורתי. בשנים הקודמות התחשבה ועדת הכספים של הכנסת בדעתי, אולם בשנה השוטפת, למרות התנגדותי, החליטה הוועדה בתקופת היעדרי מן הארץ לרגל מסעי לארצות אפריקה להעלות את משכורתי, והחלטה זו אושרה לצערי על ידי הכנסת בחוק התקציב. בשיחה שנתקיימה לאחרונה בינינו שמעתי מפיך את הנימוקים שהניעו את הוועדה להחליט כפי שהחליטה, לא ראיתי עוד אפשרות לסרב, אולם החלטתי להשתמש במחצית המשכורת לכל היותר לצרכי הפרטיים ולהקדיש את המחצית השנייה לקרן מיוחדת להכשרתם של כתבי יד היסטוריים מקוריים וכו' וכו', למחקר בקיצור. יצחק בן צבי, חוץ מהעובדה שהיה באמת איש מאוד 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 צנוע, היה איש ירושלים. אני אוהבת לקרוא לו הנשיא הירושלמי הראשון, למרות שהוא לא נולד בירושלים. אבל מהרגע שהוא עלה לארץ ב-1907, ממש שנה אחר כך הוא כבר מוצא את עצמו גר בירושלים, ולמרות שנות פרידה מירושלים ומארץ ישראל בכלל, בשנות מלחמת העולם הראשונה הוא גורש מהארץ וחי כמה שנים בארצות הברית ואחר כך מתגייס לגדודים העבריים, הוא חוזר ומקים את ביתו בירושלים. ובאמת בניגוד להרבה מאוד אנשי עלייה שנייה שהיינו יכולים למצוא אותם בקבוצות ובקיבוצים ובעמק ובצפון ובהתיישבות העובדת, יצחק בן צבי עם קומץ קטן מאוד של אנשים, ביניהם גם רחל ינאית אשתו, מקימים את המפעל החלוצי שלהם, את הנקודה החלוצית שלהם בירושלים. ולכן גם אותו בית נשיא, אותו צריף, נמצא בשכונת רחביה בירושלים. יצחק בן צבי, חוץ מזה שהיה באמת מדינאי ועסק בפעילויות מדינאיות וביטחוניות, כמו למשל הקמת ארגון השומר והקמת ארגון בר גיורא והקמת ארגון ההגנה ואחר כך מראשי מפלגת פועלי ציון ואחר כך אחדות העבודה ואחר כך מפאי וחבר מועצת עיריית ירושלים, יושב ראש הוועד הלאומי, ועשה הרבה מאוד דברים בצד המדיני. לצד זה, ולא פחות חשוב מזה, הוא היה חוקר גדול מאוד שחקר את תולדות ארץ ישראל ויישובה, ויותר מזה, ייסד תחום, גם את השומרונים, נכון? ייסד תחום מחקר ייחודי שעד לזמנו לא התעסקו בו בצורה רצינית, והוא חקר קהילות ישראל במזרח. וכשאני אומרת מזרח, אני לא מתכוונת למזרח אירופה. זה לא פולטבה שממנה הוא מגיע, ממש לא. מזרח זה אומר יהודים שחיים תחת ארצות האסלאם, כן, אם זה עיראק ואם זה מרוקו ואם זה הודו ואם זה כל מיני מדינות, תימן כמובן, מדינות אחרות. כשיצחק בן צבי עולה לארץ ב-1907, אחד הדברים הראשונים שהוא עושה זה ללמוד ערבית, כדי שהוא יוכל באמת לדבר עם כל היהודים. הוא ראה בנושא קיבוץ הגלויות ערך
בלתי, שאין דומה לו. עכשיו, לדבר על קיבוץ גלויות זה מאוד מאוד יפה, אבל כשאתה מגיע מפולטבה ברוסיה, ואנשים לידך מדברים רוסית ויידיש ואולי פולנית, כשאתה מדבר על קיבוץ גלויות, אתה לא תהיה רציני אם תדבר על זה, ולא תפנה את המאמצים שלך כדי להפיץ את הרעיון הציוני ולנסות לחבר אליו ולחבר לארץ ישראל גם יהודים שבאים ממקומות אחרים בעולם ולא מדברים את השפות האלה. ולכן הוא למד ערבית, ולכן הוא מגיע למקומות שזה פשוט באמת מסמר שיער לאן הוא הגיע. הוא הגיע לעיראק, הוא הגיע ללבנון, הוא הגיע לירדן, הוא הגיע למצרים, הוא מגיע לכל מיני מקומות שבהם נמצאים יהודים, הוא מגיע לתימן, הוא חוקר את הסיפור שלו, מסתובב בארץ ישראל בכל מיני מקומות וחוקר סיפורים של קהילות יהודיות נידחות בכל מיני מקומות, כי הקיבוץ גלויות מבחינתו לא הייתה רק סיסמה. מי שיבוא לבית הנשיא, כן, לצריף בירושלים, ברחביה, לבית הנשיא בן צבי, יוכל לראות באמת שהפסוק היחיד שחקוק בראשו של הצריף מדבר על קיבוץ גלויות, ממש סוף חזון העצמות היבשות, ואנחנו מתקסים. איפה ברחביה? אבן גבירול 14. אתם באמת מוזמנים. ובאמת כשאנחנו מסתכלים על השטר, אמרתי שאני ככה אנסה לדבר על המוניטין של יצחק מזין, תוך כדי שאני מתייחסת אל השטר שלו. אז באמת לצד הצריף, לצד הנושא של הצניעות שדיברנו עליו קודם, הנושא שלו כחוקר קהילות ישראל במזרח, איפה זה בא לידי ביטוי? אז קודם כל אני רוצה להפנות את תשומת לבכם לצד השני של השטר, באותיות קטנות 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 קטנות, שרק עם זכוכית מגדלת אפשר לקרוא מה כתוב כאן. רשומים 13 הספרים, שמותיהם של 13 הספרים שכתב יצחק בן צבי. הרקע של הצד השני של השטר הוא הכפר פקיעין. כן, רק אתמול בערב ראינו את, אתמול בערב, שלשום בערב ראינו את מרגלית זינתי שביקרה אצלנו ביד בן צבי ממש רגע לפני שהיא הדליקה את המשואה. מרגלית זינתי מן הכפר פקיעין. יצחק בן צבי היה חבר וידיד של אנשי פקיעין במשך הרבה מאוד שנים. הוא יסיד שם אותה בספר. בוודאי, הוא גם ייסד את פקיעין החדשה, הוא עזר באמת למשפחות שגרו שם וניסה מאוד מאוד לחזק שם את היישוב, באמת מתוך התפיסה שאנשי משפחת זינתי לא הלכו מעולם בגלות וכולנו היינו צריכים להיות משפחת זינתי אם לא היו מגרשים אותנו מכאן. אז זה הכפר פקיעין שנמצא בצד השני, אבל אני חוזרת רגע לצד הראשון, ליד האוזן הימנית של יצחק בן צבי, מצוי חלק מנאום שהוא נאם כאשר הוא ייסד בבית הנשיא בירושלים אירוע מאוד מאוד מיוחד שהוא קרא לו כינוסי ראשי החודשים. כל ראש חודש הייתה מתכנסת בצריף הנשיא עדה מעדות ישראל לספר את הסיפור שלה, לספר את ההוואי שלה, את הפולקלור שלה, את ההיסטוריה שלה, לאכול במאכלים שלה ולרקוד את הריקודים שלה. ואני אומרת את זה עכשיו, זה אולי נראה לנו דבר נורא נורא ברור, הילדים שלנו חוגגים ערבי עדות בכל מיני בתנועות הנוער ובתי הספר, אבל מדובר בשנות ה-50, ימי כור ההיתוך, בימים שבהם לבוא ולעשות ערב לכבוד קהילת עיראק או לכבוד קהילת תימן או לכבוד קהילת סולוניקי, זה לא היה דבר כל כך אופנתי, בואו נגיד את זה בזהירות. ויצחק בן צבי, כשמתכנס הכינוס הראשון של ראשי החודשים הצריף, הוא אומר את המילים הבאות: אנו פותחים היום בשורה של כינוסי ראשי חודשים המוקדשים לשבטי ישראל, עולי גולה מכל התפוצות, ובראש ובראשונה לעולים מתפוצת ישמעאל. שאיפתנו היא לטפח כפי יכולתנו את תהליך קירוב הלבבות בין שבטי ישראל החוזרים למולדת. בכוונתנו להעלות את ניצוצות האורה הצפונים בכל שבט משבטי ישראל ולעשותם נחלה לכלל האומה. הרבה אנשים שעלו לכאן כעולים חדשים בשנות ה-50 בוודאי לא הרגישו שמישהו מתייחס אל ההוואי וההיסטוריה והסיפור שהם הביאו אותם מארצות ערב כאיזה שהם ניצוצות אורה צפוניים שצריך להעלות אותם על פני הקרקע. רוב העולים החדשים הרגישו בדיוק את ההפך, את ההשתקה ואת הדריכה עליהם ואת קיצוץ הפאות במקרים מסוימים ואת ההשכחה שדיבר עליה קודם אהרון אפלפלד, שהיינו ליד קברו. זה מה שהיית צריך להיות בשביל להיות צבר, לא לספר את הסיפור שלך, לא לדבר בשפה שלך, לא לשיר את הפיוטים שלך, לא לתלבש בתלבושת שלך. ובערבים האלה אצל יצחק בן צבי גם לא לדבר ביידיש. בוודאי, בוודאי גם לא לדבר ביידיש. בערבים האלה בביתו של יצחק בן צבי, שנועדו לקהילות ישראל, כמו שאמרתי, הקהילה הראשונה הייתה תימנית, אבל
אחר כך גם לקהילות אחרות, כולל לקהילות הונגריה ובולגריה ורומניה. יכלו עולים חדשים לבוא ולהגיד בגאווה, זה אני, זה הסיפור שלי, זה הקול שלי, אל תשתיקו לי אותו, אני רוצה לדבר אותו, אני רוצה לשיר בו. התנועה הזאת באמת הייתה תנועה בשוליים, מכיוון שמי שאז קבע את הטון, אז ולהרבה שנים אחר כך היה דוד בן גורון, שהתפיסה שלו הייתה קצת שונה, אבל בביתו של יצחק בן צבי נתנו מקום ושמעו קולות והסתכלו בגובה העיניים לכולם, לכולם. כשיצחק בן צבי נפטר, תאריך פטירה שלו הוא כ"ט בניסן, אנחנו ממש קרובים, כן, זה גם איזושהי זכות כזאת, כ"ט בניסן תשכ"ג, 1963, בקריקטורה הזאת שהתפרסמה ממש בערב יום העצמאות של שנת תשכ"ג, אנחנו רואים את מדינת ישראל בשנת ה-15 לקיומה, כן, עם המנורה שמהווה את הסמל שלנו, והמנורה בוכה, וסרוליק הקטן בוכה, וזה מכיוון שהם עצובים ואבלים על פטירתו של הנשיא יצחק בן צבי. באותה שנה בכל המצעדים הצבאיים היה כיסא ריק עם כזה, לא דגל שחור, אבל מין סרט שחור עליו, כן, מדינות שונות בעולם הכריזו על ימי אבל לזכר יצחק בן צבי, כולל קונגו באפריקה והוואנו שבקובה, כן? קובה הכריזה 3 ימי אבל על יצחק בן צבי, הרבה מאוד מכתבים, הלוויה שלו בירושלים, הכותרת פה היא אי סדר במסע הלוויה, כי באמת הייתה אחת הלוויות ההמוניות הראשונות שידעה המדינה הצעירה, לא ידעו איך לאכול את זה, לא ידעו איך להשתלט על זה. שתי פלוגות של צנחנים הוזעקו אל השטח כדי לדעת מה לעשות עם כל האנשים האלה שהולכים, הם הלכו מבית הנשיא, מהצריף שלו ברחביה, דרך המוסדות הלאומיים, ברחוב המלך ג'ורג', וחלונותיהם של חלונות של, של חנויות, חלונות הראווה של חנויות משני צידי הרחוב התנפצו מהעומס של הלחץ של האנשים פשוט שצבעו על הרחובות האלה. באמת, אדם שהיה מאוד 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 אהוב, אני חושבת בזכות שתי התכונות האלה שדיברנו עליהן קודם, גם הרצון שלו להסתכל על כל אחד בגובה העיניים, כולל על קהילות שלא היו מאוד מאוד בברנג'ה, ובגלל הפניות המאוד מאוד מאוד גדולה שלו. אני אסיים כאן, באמת נכתבו על יצחק בן צבי המון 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 הספדים, ספר שלם בשם אבל בן צבי, שמכיל עשרות הספדים שנכתבו עליו. אני אסיים בשתי שורות שכתב עליו העורך המיתולוגי של מעריב, עזריאל קרליבך. תקופת בן צבי הגיעה לסיומה, תקופה שהטביעה חותמה על עיצוב מעמדו של האזרח הראשון בישראל. זוהי תקופה שהעלתה את הפשטות לדרגה של אצילות, את הצניעות למעלת הוד, את השררה לדרגת אנושיות, ואת בית הנשיא לבית העם במלוא מובן המילה. זהו, אז זה ממש כמה מילים קצרות על מוקד. תודה רבה. תודה רבה לכם. שבת שלום. תודה רבה. פשוט, אבל קיבל חלק.